מושג. קדימה, בוא נעלה את האירוען הבא. בהחלט, הרבה שאלות אפילו. יופי. מני רוזנפלד איתנו, יושב ראש איגוד הביטקוין הישראלי. שלום מני. בוקר טוב. ורונן קרסו, סמנכ"ל השיווק של איסתא. רונן, שלום גם לך. בוקר טוב, אז אני אתחיל. בוקר טוב, אז אני אתחיל. אני אתחיל כי יש שאלה שמיד. אני אוהב מאוד, אתה יודע, יש לי כרגע בכיס 100 שקלים, שזה אולי 0.000 משהו ביטקוין, נכון? זה כלום. את מי אתה שואל? את מני רוזנפלד? מי שרוצה לענות לי, ואני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. באמת, אני, הרי השקל מבוסס על כלכלת ישראל, הדולר על כלכלת ארצות הברית, על מה להזזל הביטקוין הזה מבוסס? מני, השאלה מופנית אליך. לכלכלה הבינלאומית של הביטקוין. ביטקוין הוא פשוט סוג חדש של כסף, שהוא כמו כסף רגיל רק יותר טוב, ושישתמש בכל העולם. אז כמו שבשקלים משתמשים בישראל, בביטקוין אפשר להשתמש בכל העולם מי שרוצה להשתמש. הוא לא מכשיר בעיקר להלבנה של שוק שחור, מני? בוודאי לא בעיקר. יכול להיות שאולי יש גם שימוש בו לצורך הזה, אבל השימוש שיקרה, האמת, השימוש שיקרה בביטקוין כרגע באמת ספקולטיבי, אבל מה שלא ספקולטיבי, רוב השימוש הוא שימוש לגיטימי לחלוטין, ושיש גם כמה כאלה שמנסים להשתמש בו להלבנת הון, לא אמור להפחיד אותם. אז רגע, אז אתה אומר זה מבוסס על הכלכלה העולמית, הבינלאומית. אז ראינו למשל רק בחודש האחרון, ואני לא מומחה כמוך, לתנודות, הרי זה תנודות מטורפות הדבר הזה, יש לי סחחורת רק מלעקוב אחרי זה, אז מה, זה מבוסס על הכלכלה העולמית, התנודות האלה? אז שוב, אבל כמו שאמרתי, מבושה ספציפית על הכלכלה העולמית שמשתמשת בביטקוין, וכרגע זה באמת מאוד ספקולטיבי, כן? זה לא סוד. הרי תראה, יש חזון מסוים לביטקוין. החזון הוא שבעוד 20-30 שנים, כולם ישתמשו בביטקוין, באותה רמה שמשתמשים היום בשקלים ודולרים. אם וכאשר זה יקרה, גם השער של ביטקוין יהיה הרבה יותר גבוה ממה ש... ואז כשישתמש בביטקוין הזה בעוד 20 שנה, אני גם אוכל למשש אותו? הוא יישאר מטבע וירטואלי. הוא אישה דיגיטלי, אבל כן, אבל מי שמאמין בחזון הזה, גם ירצה עכשיו כנראה להשקיע בביטקוין מתוך אמונה שערך שלו יעלה. אבל כרגע יותר אנשים קונים את זה מתוך אמונה מאשר בשביל להשתמש בזה בפועל. אני מבין שיש גם מדינות שחושבות להשקיע בזה, נכון? זאת אומרת, יש גם אפילו מדינות היום, לי זה נשמע טירוף, אבל אולי זה הגיוני, אני לא יודע, תסביר. יכול להיות, אני לא יודע כל מדינה מה היא מצליחת לעשות, הייתה לאחרונה ידיעה מעניינת מבולגריה שהם עצרו, כאילו הם החרימו ביטקוינים מאיזה שהם פושעים, והביטקוינים האלה הערכם לה, וזה יכול לשלם חלק נכבד מהחוב הלאומי שלהם. לא יודע אם הסיפור הזה נכון, זה משאלה בכותרות, אבל זה קוריוז מעניין בהקשר. טוב, תשאר איתנו לקו, יש לנו עוד כמה שאלות מעניין. שנייה, מני, אני רוצה אבל לחזור, למה אלינו את סמנכ"ל השיווק של איסתא? כי איסתא הודיע אתמול שהיא החל מעכשיו תאפשר תשלום של נוסעים במטבע הזה. רונן, מה פתאום? סוכניות נסיעות אחרות גם הן כבר משתמשות בביטקוין? בארץ לא. פתאום, בדיוק בשביל העובדה שדיברתם בשלוש דקות האחרונות, בעולם זה משהו מאוד מקובל. ביפן יש 260 אלף בתי עסק שמקבדים את המטבע. אקספדיה ענקית התיירות מכבדת את המטבע, ואין סיבה שלא. שוב, רב הנסתר על הגלוי, אבל אדם שיש לו ביטקוין יכול לשלם אצלנו בעצם במוצרי תיירות. וזה עוד אמצעי תשלום. אני, בוא נגיד שאני לא מניח שיסתערו אנשים על הסניפים שלנו הבוקר, אבל בהחלט לטווח ארוך, התחושה וההרגשה שזה יהיה משהו לגיטימי. איך הטכניקה תהיה? הטכניקה פשוטה, מעבירים, קורטים עסקה, מעבירים לארנק האלקטרוני שלנו את הסכום, העסקה מתממשת באותו שער שבעצם באותה רגע נחרטת העסקה, מאוד פשוט, לא מסובך, אדם מקבל את הדברים, עוד כמה שנים ישאלו איך זה היה כל כך... שמה, אבל אתמול... רק הרבה אחת, אתה עוד תופתע בעקבות התוכנית היום, אתה תראה את כמות האנשים שיגיעו אליך היום עם ביטקוין כדי לטוס לקוטב הצפוני לראות דובים לבנים, אבל תמשיך. אני לא יודע, אתה יודע מה, זה באמת שאלת השאלות, כי אדם שיש לו ביטקוין, דיבר האיש לפניי, כרגע מחזיק אותו קרוב לחזה, אתמול נפתחו דרך אגב בשיקגו, מה זה קרוב למחשב? במחשב, זה וירטואלי. רגע, אבל איך אתה מחשב, כאילו, אתמול זה היה 17 אלף דולר, היום זה, סליחה, שלשום זה היה 17 אלף דולר, אתמול זה קפץ, כלומר ירד ל-13.5 אלף דולר,
מה, איך את עושה את החישובים האינפלציוניים האלה? אתה רזי הגעת ורוצה לנסוע לצורך העניין, לא יודע, ארצות הברית, העסקה היא ב-X, 8,000 דולר, נכנסים, רואים את השער, אתה מעביר לארנק אלקטרוני שלנו, ולפי השער שבאותו רגע זה באמת יכול להשתנות. אתה נוקב לי את זה בדולרים, אוקיי. זה בסדר, זה לא מסובך, באמת שזה לא מסובך. אני באמת חושב שבשלב הראשון עדיין, אנחנו מאפשרים רק בסניפים, עדיין לא באינטרנט ובטלפון. זה נקודה חשובה, כדי גם אנחנו רוצים ללמוד את כל הסיפור הזה, ונראה איך נתקדם. כלומר, אתה רוצה פיזית שאני אבוא אליך, ואז אני יכול לרכוש בביטקוין, לא דרך הטלפון ולא דרך המחשב. כן, בניגוד להיגיון, אבל כן, בזמן הקרוב אנחנו לא רוצים להתעסק, אתה יודע, עם אנשים עלומים, יכול להיות שגם לא מארץ, בהחלט רוצים ללמוד טיפה יותר, ורוצים לראות את האדם שאיתו אנחנו עושים את העסקה, אבל אני מניח שתוך זמן מסוים, לא יודע אם זה קצר, אבל זמן מסוים, אפשר יהיה בכל אמצעי בעצם השיווק. אוקיי, מני, אנחנו חוזרים אליך, אני קראתי אתמול כתבה, אני מודה שאת חלקה הגדול לא הבנתי, ומה שהכי לא הבנתי, למה המטבע הזה צורך כל כך הרבה חשמל? אתה יודע להסביר לי? אוקיי, אז קודם כל, לפני שאני נענה לשאלה, אני אעיר שיש גם הרבה פייק ניוז שמסתובב בעניין הזה, יכול להיות שקראת איפושהי הערכה. לא, קראתי את זה בדמרקר, זה כאילו, אתה יודע, בכל זאת. אוקיי. יש איזשהו פייק ניוז שקצת יצא מקצת שליטה, כי אתה יודע, עיתונים עוברים קצת את זה, שבאיזושהי שנה צריכת החשמל של הביטקוין תהיה כמו כל ייצור חשמל של העולם, זה כמובן שטות גמורה, נעזוב את זה בצד. עכשיו, על כן יש צריכת חשמל מאוד גדולה, שזה חלק מהדרך של המערכת לעבוד ולהגן על עצמה מפני גורמים שרוצים לצאת המשפחות. כלומר, זה הכל בגלל מערכת ההגנה כדי להגן על הביטקוין מהתקפות? כן, זה שילוב של שני הדברים, גם מערכת ההגנה וגם המערכת שבה... אבל היא עדיין לא הצליחה למנוע שוט גדול לפני כמה ימים, נכון? בהונגריה, או שזה גם פייק ניוז? כן, לא, זה לא סוג כזה של הגנה, זה הגנה שהסיסטמת שמערכת עצמה. זה לא הגנה על מישהו שלא שמר לכסף שלו כמו שצריך. וכן, כל מי שמחזיק ביטקוין, יש לו אחריות אישית לשמור על כל המידע הסודי שלו בצורה בטוחה, ועל זה אני לא מדבר. טוב, כמה הוא שווה הבוקר, מני? נראה לי 16 ומשהו אלף דולר. קפץ עוד פעם. וכן, זה כמו שמעתם, דקים מאוד. 16,800 לפי מה שאני רואה, כן. 16,800. אנשים עם מצבים חזקים הדבר הזה. זה, אתה צריך אבן... טוב, חברים יקרים. תודה על ההסברים האלה. מני רוזנפלד, יושב ראש איגוד הביטקוין הישראלי, ורונן קרסו, סמנכ"ל השיווק של איסטה. עוד 4 שנים, 5, נשחק מונופול עם ביטקוין. אני אתראה, תודה. השארתי לך עוד 3 דקות לסוף.